שלום לכולם, אנחנו פה בתוך הטבע, סוף החורף, הייתה פה צמיחה ואנחנו, זה מאוד מאוד יפה, אולי יש לך עוד טיפה יותר. באמת, מה שעובר תהליך, אז הוא מצליח, והוא מצליח, נותן עונג, נותן שמחה, ומה שבא מהר פוגע. כל פגיעה זה פשוט משהו שבא מהר מדי, גם פיזי, כן? או כל דבר שהוא שתדמיינו על פגיעה, זה פשוט משהו שבא מהר מדי. כשאנחנו רוצים להתענג על משהו, אם הוא יבוא מהר מדי, זה יפגע בנו, גם אם נהנה בזה בהתחלה. כתוב על אלישע בן אבויה, כתוב בזוהר שהציץ ונפגע, כתוב גם בגמרא. מדייק הרב הנזיר, הציץ. אם הוא לא היה מציץ, אלא מסתכל כמו שצריך, הוא לא היה נפגע. אבל עצם ההצצה היא פגיעה. אומר הזוהר, כשבעקבות זה העונג שהוא רצה לקחת נפל ובסופו של דבר נהפך, נהפך לנגע. כל נגיעה, כשהיא לא מגיעה בצורה הגאה ונגיעה, כן? כשזה לא מגיע בצורה של צמיחה, בצורה עדינה, אלא זה בא מהר מדי, אז הנגיעה הזאת היא פוגעת. והעונג שאנחנו רוצים לקחת הוא נהפך לנגע, הוא נהפך למחלה, הוא נהפך לניוון. אז זה אומר כתוב, אין למעלה מעונג ואין למטה מנגע, זה אותו עניין. מה שאנחנו נוגעים, ישר ומצומצם. אז כל נגיעה צריכה הכנות, וצריך שהנגיעה תהיה מכוונת, ושיהיה לה המשך. אם זה נגיעה בפני עצמה, אז העונג שיש בה נהפך לנגע ונהפך לפגיעה. וזה בפרשה שלנו, אנחנו עסוקים בכל מיני נגיעות בחיים שעוטפים אותנו, בבגדים, בעור שלנו, בבתים. נגענו מהר מדי, כן? נגענו מהר מדי במה שמסביבנו, וגם אלה גם מה שבתוכנו, ופגענו, לכן יש את הנגעים של פרשת תזריע. אז יהי רצון שנדע לא לפגוע לא בעצמנו ולא באחרים.